אני תמיד אומרת, אני אף פעם לא עזבתי את הארץ, אף פי שאני חיה באמריקה 51 שנה. הנה הפסל שלי. זה הכל טיסות שלי. I don't believe it. What I did. Love you. I went to Israel and I went to her place, but she wasn't there. And I walked in and I go, oh my God, I have to meet this woman. She is unbelievable. You know when you feel the soul of a person? I mean, the woman has soul. I met her art first. And that's really where I think you see a soul. Because, you know, a person is one thing, but then how they reflect themselves. You know, like you want to meet that person because you know their heart is there, you know their soul is there, you know what they've created. You want to meet that artist. I wanted to meet Ilana. התחלתי לעשות את המילים לפני 5 שנים, ובשבילי גם זה אומנות. אז היא, בתור מעצבת, שרואה בלי סוף סביב העולם, התלבשה עליי, זה היה קומפלימנט. זה ריגש אותי, כי דונה בעצמה היא מעצבת. יש את החתימת יד שלי, פשטות, כוח ואורגנליות. גם זה, תראה את הדבר הזה, זה בכלל רימונים, משהו מאוד ישראלי. מישראלית בנשמה, אני שורשית כמו שהייתי, אכפת לי מאוד על מה שקורה במדינה, אז פתחתי את המוזיאון כי חשבתי שלפחות בעניין היופי אני אוכל לעזור קצת, טיפה בים. המבנה הזה היה המבנה יהודי הגדול ביותר ביפו, ואני נכנסתי לבניין ב-1980, והתחלתי לשפץ אותו, ועדיין, אחרי פתיחת המוזיאון, שזה 14 שנה, ממשיכה לשפץ את המבנה. זה כמו בור ללא תחתית. כל המקום שאני חיה בו זה פסל. זה פסל שלי. כל ידית, כל בורג, כל מה שיש פה, זה הכל עם הנגיעה שלי. זה מוזיאון חי. אני חיה בתוך האומנות שלי. זה צורת החיים שלי. הדמיון שלי תמיד נתן לי את האפשרות לעשות מה שאני רוצה. ובדרך זאת גדלתי והמשכתי כל חיי. מה שרציתי ולא מצאתי, עשיתי. וזה הצליח לי. ואז אנדי וורהול, שהסתובב בין הקהל, אמר לי, תהיה לך הצלחה אדירה, כי את נגעת בחומר שאף אחד לא השתמש בו קודם. זה היה הברזל בנייה. הסביבה אף פעם לא השפיעה עליי בשום צורה. כי הסביבה זה עדר. אני בן אדם שעושה מה בראש שלו. זה הכל מטופל? כן. עשינו את העיגול הזה, חיברנו פה שיהיה יותר עבה. כן. אותו דבר פה, הוספנו את זה, בצד השני גם כן. כן, שהוא אחר. וזהו. והכיסא, או השולחן, נוסע הביתה, אני חיה איתו חודש, אם אני רואה שהוא בסדר, הוא נשאר, אם לא, הוא חוזר בחזרה, אין לי בעיה. אם היא אומרת שזה בסדר, אני יודע שזה יחזור לפה עוד פעם. כי כשזה מגיע אליה הביתה, היא צריכה, כמו שהיא אומרת, לישון על זה, היא חושבת, ואז זה חוזר. אם זה לא חוזר, זה לא טוב. בעיניי, כל דבר שהוא טוב, והוא שימושי, זו אמנות. אין הבדל. זה לא אומר שזה פסל, זו אמנות, והשולחן הזה הוא... יש לי בעיה אחת כל הזמן, להמשיך ליצור וליצור יותר טוב. והרעיונות למעשה באים מפה. זה נורא מעניין, אני חיה 50 שנה בארצות הברית. הדברים הכי נהדרים שלי, צמחו דווקא פה.